ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך לחסוך זמן בבדיקת הזדמנויות להשקעה. בתחילת הדרך, כשרק התחלתי לחפש השקעות, הייתי קורא המון המון חומרים על אותה השקעה שאני מתעניין בה, הולך להמון פגישות ומגיע אפילו לשלב של ההסכם, אבל אז היה קורה משהו מעניין. הייתי מקבל את ההסכם ותמיד, לא קרת פעם אחת שלא מצאתי באותיות הקטנות דברים שלא אמרו לי קודם לכן. ברוב המקרים זה גרם לי לוותר על ההשקעה, כי האותיות הקטנות האלו היו ממש בניגוד למה שרציתי. ולכן בזבזתי לא רק את ההשקעה הזו במרכאות כמובן, אלא גם בזבזתי את כל הזמן והמעמד שהשקעתי, וזה בעיקר מה שהפריע לי, כי אין דבר חשוב יותר מאשר הזמן שלי. לכן התחלתי להפיק לקחים ואמרתי לעצמי איך אני יכול למנוע את זה. מה שהגעתי אליו זו תובנה מאוד פשוטה. החלטתי בכל השקעה שאני בודק לבקש קודם כל את ההסכם המשפטי. עוד לפני שעשיתי מחקר על ההשקעה עצמה, עוד לפני שהלכתי לפגישה הראשונה, ולא משנה אם היא רק פגישה שטחית בשביל להבין בכלל במה מדובר. תמיד ביקשתי את ההסכם המשפטי. בהסכם המשפטי יש את כל הפרטים שאתם צריכים. יש את כל המידע כולל האותיות הקטנות. לכן אמרתי לעצמי שרק אם אני מוכן לקבל את כל התנאים של ההסכם, שווה לי לבדוק את ההשקעה ואז להבין אם באמת היא רלוונטית לי או לא. היות ואני כבר מנוסה בזה, זה לא לוקח לי הרבה זמן בכלל. אני יכול להשקיע 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה גג בלקרוא את ההסכם ולהבין אותו לעומק, ואז לדעת אם ההשקעה הזו בשבילי או לא. ואם לא, אז לכל היותר בזבזתי חצי שעה מהזמן שלי, אבל לא השקעתי אפילו לא דקה אחת במחקר על ההשקעה, ובטח לא בפגישות שדרשו ממני אולי נסיעות וזמן הפגישה עצמה. לכן זה פשוט חסך לי המון המון זמן. זה הוריד לי המון הזדמנויות מהשולחן, אבל השאיר לי רק את ההזדמנויות שהן באמת רלוונטיות עבורי. רק את ההזדמנויות שאני באמת רוצה להשקיע בהן, כי התנאים שלהן מקובלים עליי. וזה חסך לי המון המון זמן. ומכיוון שלעשירים הדבר החשוב ביותר שיש הוא הזמן שלהם, זה טיפ שאני מאמין שהוא יכול לעזור גם לכם לחסוך הרבה יותר זמן, לקצר את הדרך בדרך להשקעות הנכונות שבאמת מתאימות לכם, ולא ליפול לכל מיני מלכודות של בזבוזי זמן, מאמץ ואותיות קטנות, שפשוט מאוד נראות מצוין מבחוץ, אבל הן פשוט זבל מבפנים. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם ללחוץ על הקישור שמופיע בהערות מתחת לסרטון, ולגלות איך כל הידע שהפך אותי למיליונר יכול להיות שלכם עכשיו. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלי. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג חופש כלכלי ואולי אפילו להיות עשירים. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.